מלחמה, מתן. אתה לא מאמין, חיים שלי. עזה תהיה בסדר. אין יותר מלחמה, אתם כולכם חוזרים הביתה. כולם, ממי נגמר. זהו, נגמרה המלחמה, אתם חוזרים הביתה. חיים שלי, אני אוהבת אותך. חיים שלי. מתן, ממי, נגמר המלחמה. גדול מתן, אתה חוזר הביתה, כולכם חוזרים הביתה, אני אוהבת אותך. חיים שלי, תודה לאל, נגמרה המלחמה, נגמרה המלחמה, אין מלחמה. אתה בא הביתה, חיים שלי אמא, אתה בא הביתה, אין מלחמה, אין מלחמה, נגמר. חיים שלי, אני אוהבת אותך, אני מחכה לך. חיים שלי. Thank you.